צורות של אור. אור, אור, אור. ואם היינו צובעים אותם, אז יש להם צבעים של ורוד ותכלת. השיעור הזה יש לו צבע שחור. יאיר. והוא עוסק בצידו האפל של הירח. עוד אחד. או כפי שקראו לזה, פינק פלויד, The Dark Side of the Moon. בבקשה. אחד הדברים המעניינים ביותר שהם באיזשהו בעצם נקודת המוצא העברית היא שיש אחדות, שיש אלוהים אחד, שהמציאות הוויה אחת היא. החלוקה שאנחנו חשים אותה על בשרנו לטוב ולרע היא חלוקה שבתחושה, אבל הטענה העברית היא ששורש המציאות איננו דואלי, שמה שאנחנו חווים כטוב ומה שאנחנו חווים כרע שניהם מקורם באלוהות האחת. וזה מעלה כמובן הרבה מאוד שאלות תיאולוגיות, פילוסופיות, ובסופו של דבר גם פסיכולוגיות ורוחניות. הן משמעותיות מאוד. היו תורות, ועדיין יש, שפתרו את בעיית הקונפליקט בין טוב לרע כשני מקורות. כן, דרך הזרואסטרית, נאמר, הכי מפורסמת בתפיסה הזו, דרך עתיקה מאוד, שמי שאנחנו רוגים לקרוא לו זרטוסטרה, לא זה של ניטשה, לא כה אמר זרטוסטרה, אלא זרטוסטרה הקדום, זרואסטר, שיצר את הדת הפרסית העתיקה, שמאמינה בשתי ישויות, שני מקורות, אפשר לומר, יש מקור לטוב ומקור לרע, והם נמצאים במאבק, והאדם לוקח חלק במאבק הקוסמי בין טוב לרע. אבל התפיסה העברית איננה כזו, וביטא אותה מצוין הנביא ישעיה בפרק ממ"ה, בפסוקים המופלאים האלה: אני יהוה ואין עוד זולתי, כי אפס בלתי, כי אפס בלעדיי. כאילו הוא אומר, אני הכל. הכל. אין שום דבר שהוא לא אני. אני יהוה ואין עוד. יוצר אור ובורא חושך. עושה שלום ובורא רע. אני יהוה עושה כל אלה. כאילו שלא יהיה לכם שום ספק בעניין. אני לא מהטובים בלבד. אני לא מהנחמדים, שיש כנגדי איזה אחד אחר והוא הרע. לא. אני יוצר אור ובורא חושך. אני עושה שלום ובורא רע. אני האחד. זו תפיסה שהיא מאוד מאתגרת. כי אנחנו רוצים בדרך כלל האישיות שלנו, שמעוניינת שיהיה לנו אלוהים שישרת את המטרות שלנו, רוצה שיהיה לנו אלוהים טוב. איזה מין אלוהים עשינו לנו אם הוא לא טוב? מה אני צריך אותו אם הוא לא טוב? האגו האנושי, שיש לו רצון לייצר אלוהים ושהאלוהים הזה יעבוד בשבילו, כל הדברים שאני לא יכול לעשות, אז אני אתפלל והוא יעשה. הרי זו בעצם הגישה הדתית הפשטנית, שהיא בעצם גישה שנובעת מהאגו האנושי, שמבקש לו אבא גדול, וכמו שאנחנו רוצים אבא טוב, אז אנחנו רוצים אבא טוב, ואצלנו יש לנו אבא שהוא גם טוב וגם רע. זה לא משרת את צרכנו, ואנחנו נורא רוצים לרתום את אלוהים לעגלה שלנו. וכאן הנביא ישעיה הוא אומר, חבר'ה, תתפכחו. אני לא אלוהים שעובד בשבילכם. אני לא
משרת את הצרכים הקטנים שלכם, שאתם רוצים שיהיה לכם טוב ושלא יהיה לכם רע. אני המקור של הכל. אני הכל. אין בלעדיי. הרע הוא חלק ממני. אני בראתי אותו. ואז כשאנחנו מעבירים את זה לרובד הפסיכולוגי, הניסוח המודרני, הטוב של המהלך הזה, נמצא בתורתו של קארל גוסטב יונג. הנה יש לכם את השנים שלו, נולד בסוף המאה ה-19 ונפטר ב-61, קצת לפני שאני נולדתי. הוא היה בשוויצריה, הוא היה שוויצרי. הוא היה תלמידו של פרויד וגם בר פלוגתא בסופו של דבר של פרויד. ויונג ניסח את התורה של של הארכיטיפים. זאת אומרת שהתודעה האנושית יש לה, אפשר לקרוא לזה מסלולי תודעה מורשים. כאילו איך התודעה האנושית זורמת, איך היא תופסת את המציאות? היא תופסת את המציאות על ידי אבי טיפוס, ארכיטיפים. ואחד הארכיטיפים המשמעותיים ביותר שהוא התייחס אליהם נקרא הצל. כאן אני העתקתי מתוך מבוא לפסיכולוגיה היונגיאנית. הצל הוא החלק המוסתר של האישיות שהאגו אינו יכול לקבל ואינו מוכן להכיר בו כחלק מהווייתו. ולכן הוא מודחק אל הלא מודע האישי. כאן בעצם יונג לא יצא רחוק מפרויד בנקודה הזאת. כלומר, יש בה, כשאנחנו נולדים אל העולם, בלופ, יוצא אדם אל העולם, ואז הוא מתחיל תהליך של התאמת עצמו אל החברה שבה הוא חי. מתוך הסך הכל הגדול של מה שהוא, מה שאני, בכל מיני תכונות, חלק מהם החברה אומרת לי, יופי, כל הכבוד, ילד טוב. חלק החברה אומרת לי, נו, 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 ככה לא מתנהגים. ואז אני לומד בתוך עצמי ליצור, אני רוצה להתאים את עצמי, אני רוצה להסתדר. אז אני מסדר לעצמי, עד כמה שאני יכול, אני מסדר את עצמי לפי מה שיהיה קביל, סביר, יאפשר לי לשרוד. חברתית, בתוך החברה שאני חי בה, אני מזהה את זה כטוב. ויש לי עוד חלקים שהם חלק ממני, שהחברה אומרת לי, זה לא. ולאט לאט אני גם כן אומר לעצמי, זה לא. ואם הייתי יכול, הייתי אומר, זה לא חלק ממני. הייתי בכלל רוצה שזה לא יהיה קיים. ואז אני מדחיק את זה, אני מתעלם מהאפשרות שהדברים האלה קיימים בתוכי, אני מייצר לעצמי אישיות, יום קרא לה פרסונה, פרסונה ביוונית זה מסכה, פר סונוס, אותו דבר, סונוס מלשון קול, ופר דרך, כלומר האביזר שדרכו עובר הקול של השחקן, הקול מדבר דרך הפרסונה, כלומר הפרסונה שלי היא האישיות שאיתה אני באה אל העולם, האגו הוא האני המודע, האגו לובש פרסונות, פרסונות שונות, יש פרסונה שבה אני מורה, ויש פרסונה שבה אני אבא, ויש פרסונה שבה אני בן זוג, וכו' וכו'. המסכות, התפקידים שאנחנו חיים בתוכם, ויש את כל אותם חלקים שקיימים בתוכי שאני מזהה אותם כרעים, כבלתי רצויים, הם מפריעים לי. אני יודע שאם אני אחשוף אותם, אני אדחה, חברה תדחה אותי, יגידו לי שאני מתנהג לא נכון, אולי אפילו יעצרו אותי, אולי יארגו אותי אפילו. אבל בוודאי אני אדחה על ידי החברה, ואת כל החלקים האלה אני מעביר לאזור שנמצא מבחינתי באפלה. לכן אנחנו קוראים לו הצל. האזור שמכיוון שאני מאיר על עצמי אור מסוים, צל נוצר בגלל שיש עליי אור. אני מאיר על עצמי אור, אני רוצה להראות, זה האישיות שלי, באותו רגע אני מיד מייצר צל. כש,
שאני רוצה להראות זה אני, אני מיד אומר, וזה לא אני, אל תחשבו שזה אני, אל תסתכלו, אל תראו, אין לי, אין. היינו רוצים שהוא לא יהיה קיים בתוכנו, אבל לכל אחד מאיתנו יש את אותם חלקים, ואנחנו מדחיקים אותם למרחבי הלא מודע. התהליך ההתפתחותי שאדם צריך לעשות, לאחר שהוא בעצם ביסס לעצמו את האגו, אחרי שאנחנו אומרים, אוקיי, אני בן אדם, אני שורד, אני מסתדר בעולם, עכשיו יש תהליך התפתחותי, והתהליך ההתפתחותי, שכאן כבר באמת חלק מהייחודיות של של פסיכולוגיית המעמקים של יונג, האדם נדרש להתבונן בחלקים הציליים שלו, ולהכיר בהם, הפוך מהאינטואיציה הראשונה. אינטואיציה ראשונה לא רוצה לדעת, אין לי, אבל תהליך ההתפתחות אומר, בוא נסתכל רגע על הצל שלי, בוא נראה מה קברתי שם. כך הוא מחזיר את החלקים המושלכים על הזולת, ויכול לעבור את התהליך של האינדיבידואציה ומימוש העצמיות. זה תקציר של דברים גדולים וארוכים, כמובן. מה שקורה לנו בדרך כלל, זה שאת אותם חלקים שאני לא מצליח להכיר בתוכי, אבל אני יודע בעומק נפשי שהם קיימים בתוכי, מה אני עושה איתם? אני רואה אותם אצל הזולת. אני עושה פרוג'קשן, אני משליך את אותם חלקים שאני לא מעיז לראות אותם בעצמי, אני משליך אותם על הזולת ואני אומר, הוא, רע, רשע, הם, האנשים האלה, האויבים שלי, מה זה אכזרים? אין לנו פרטנר לשלום. אנחנו, ידנו מושטת לשלום. אבל מה הם? רוצחים, גנבים, נואפים, שקרנים, נאלחים. אין פרטנר לשלום. נורא מצטער, אני ממש בסדר. זה מה שאנחנו בדרך כלל עושים גם במישור האישי, גם במישור הלאומי. בין זה אם זה האגו האישי או האגו הלאומי, לא מוכן להסתכל על חלקי הצל שלו, ובמקום זאת, הוא משליך אותם אל האחר, וככה אנחנו רואים את האחר כנורא והיום, זווה. יותר מכך, כשאני לא מוכן להסתכל על אותם חלקים שבי, הם גדלים. הם מתנפחים. הם עוברים אינפלציה. ואז הם הופכים להיות מפלצות פנימיות ושדים פנימיים. אחורה. קשה להתמודד עם הצל בצורה ישירה. כיוון שאנו היינו רוצים להיפטר ממנו ולהתאפס בעיני עצמנו כטובים וכמושלמים. ולכן, צללים מודחקים הופכים למפלצות מבעיתות. כל החלקים המפחידים שלנו, דברים שלא הייתי רוצה לראות, הם ממש מפחידים, אבל למען האמת, כל מיני מפלצות מפחידות, כל מיני פחדים ואימות שיש לנו, אם רק נשפוך עליהם טיפה אור, אנחנו נגלה שהם בסך הכל יצורים די חביבים. זה מתוך, לא יודע מי, זה צריך שיהיה לכם ילדים בגיל המתאים, Monsters, Inc. מפלצות בעם של דיסני. בכלל אפשר ללמד קבלה רק לפי סרטי אנימציה, לא רק דיסני, אבל כן. המפלצות בסרט מפלצות בעם של דיסני הם יצורים כאלה, ובהתחלה, בתחילת הסרט, הם ניזונות, הם אוכלות. מה הם אוכלות? פחד. הם ניזונות מפחדים. הם צריכות לבוא ולהבהיל ילדים. ואז הילדים פחדים, ואז זה המזון שלהם. ככה הם גדלות, הם מתרבות. הם אוספים פחד. ובעצם הם גדלים. וזה מה שקורה, כשאנחנו מפחדים ממשהו בתוכנו, התהליך שבו אני מפחד ממשהו בתוכי, אני מדחיק אותו, כשאני מדחיק אותו הוא גדל, ככל שאני מפחד ממנו יותר, אני מזין אותו כמפלצת, וככה הוא גדל וגדל וגדל, ואני הופך יותר ויותר מפוחד. ואני גם מתחיל לראות את זה בכל מקום, ובפרט על האחר, מי שלא מהקבוצה האתנית שלי, מי שלא נראה כמוני. אנשים לבנים נוטים לראות את זה על אנשים שחורים.
אבל אני לא יודע אם אתם יודעים שבמיתולוגיה של דרום אמריקה, אצלם השדים הם לבנים. כן, כי הם אנשים עם אור שחום, ובשבילם האחר זה איש לבן. עוד לפני שהגיעו הלבנים, אבל השדים זה לבנים. ואז כשהגיעו הלבנים זה היה באמת אנשים מספרה אחרת. כן, אבל אם אנחנו מתיידדים איתם, עוד אחד, השיר הזה לקחתי אותו מסוף של סרט שאני מאוד אוהב, שוט בס. לא יודע מי מכם ראה אותו. בסוף נאמר ככה, and as your last breath begins, you find your demon is your best friend. And we all get it in the end. זה גם סוף הסרט. וזה גם מסיבה של הומואים, אז הם אומרים, we all get it in the end. אבל בסופו של דבר, בסופו של יום, כולנו נגלה, ויכול להיות שזה, when your last breath begins, hopefully לפני זה, אתה יכול לגלות שהשדים שאתה מפחד מהם הם החבר הכי טוב שלך. בסופו של דבר תקלוט את זה. We all get it in the end. בסופו של דבר אתה תקלוט את זה. למה? כי הוויה אחד. אלוהים אחד. אלוהים לא אוהב אותך רק בטוב שלך. ולא נלחם ברע שלך. התהליך שהוא תהליך תיאולוגי של הייחוד הגדול של להביא את אלוהים אחד, לגלות את האחדות האלוהית, מתחיל מלגלות את האחדות הנפשית. מלגלות שבעצם האני הוא יותר גדול מהאגו, האני האמיתי. מי שאני באמת, איננו רק הצדדים הנחמדים שלי. ואני מצליח לעשות אינטגרציה הוליסטית, נכונה, עם החלקים, גם עם אותם חלקים שבי, שבתחילת התבגרותי דחיתי אותם ולא הסכמתי לראות אותם. כשאני מצליח לעשות את זה בשפה שיונג פיתח, זה נקרא תהליך של אינדיבידואציה של הסלף. הסלף הוא הסלף בקפיטל אס, כתוב את זה, להבדיל מסלף באות קטנה. זה לא האני הקטן, אלא האני העמוק, העצמיות הנשמה. עצמיות הנשמה מכילה את הטוב והרע, היא מעבר, כמו מרלין מונרו, איך זה? כמו בריג'יט ברדו, סליחה, שתפסה כבר את העסק, השאירה מאחור את הטוב ואת הרע, כן. ואלה העניינים עם השקיפה מהמרפסת. מה עשינו בך? יאמר לך, המשך, בדרכך, כן. בדיוק. אז יש איזה תהליך כזה שבו אתה פתאום מגלה בתוכך את אותו חלק עמוק שהוא מעבר לטוב ולרע. שהטוב והרע הם אספקטים שונים שלו, ואז התהליך הוא איך אני עושה אינטגרציה? איך אני מיישיר מבט בעצם על אותם חלקים שאימא שלי ואבא שלי והגננת והמורה והחברים שלי, כולם אמרו לי שזה לא בסדר, זה רע, זה פסול, זה אוי ואבוי. זה נורא מפחיל להישיר אליהם מבט. אולי זה האני העצלן, אולי זה האני האלים, אולי זה האני הדביל, טיפש, אולי זה האני שנורא נורא זקוק לאהבה, אולי זה האני שרוצה לזיין את כולם, אולי זה האני שרוצה לכבוש את העולם, אולי זה האני שלא רוצה לעשות כלום, אולי אני עצוב, אולי כל מיני חלקים של האישיות שהם מחוץ לנורמה. האם אני מצליח להשיב אותם אל עצמי? להכיל אותם מחדש? התהליך הזה נקרא אינדיבידואציה. שוב, יונג בעצם ניסח תורה נפלאה, אבל הוא עצמו כבר אמר שהוא בעצם מנסח, מלקט בצורה פסיכולוגית, תובנות שנמצאות במיסטיקה הקדומה. הוא עבד הרבה עם האלכימיה,
הנוצרית, שזה היה נגיש לו, אבל הוא גם אמר במפורש, באיזשהו ראיון לאחד העיתונים שראיינו אותו, הוא אמר, אתה יודע מי, אתה יודע מי היה, מי אמר את הדברים האלה לפניי? המגיד הגדול ממזריץ', כמו תלמידו של הבעל שם טוב. הוא הבין שבחסידות בעצם הדברים הללו ממש היו תורת הנפש של החסידות, רק אם לא התנסחו בצורה פסיכולוגית, כדי להתנסח בדרך של עבודת השם. אז הוא עשה מזה תורה פסיכולוגית. שוב, הדברים שאני אומר אותם כאן על קצה המזלג, בשנה הבאה,